שנה הלכה, שנה הבאה, תוצאותיי אני ארימה. שנה טובה. לך אריאל. שנה טובה לך. מאיה. שנה טובה. מנהל קמפיין אשר על המשמרת. במדיה בייר. במייל או בסקייפ. ברכת הוואי נמסרת. שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה. מעצב אמיץ. בנר שפות. בפלישה. ורוב שלום. איש מידיה סלס העושה דרכו ברשת. שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה. לכל פועל. בפרופיט ובספרינטייל. שנה טובה גם למובייל. שנה טובה לך בירתה. שנה טובה לכל עמל. ב-HR וגם בפייננס. שנה טובה ומתוקה. לכל זאבי מרימדיה. שנה טובה. שנה טובה. שנה